בכל שנה מומתים בישראל עשרות אלפי כלבים בריאים, מהסיבה הפשוטה שאיש אינו מאמץ אותם. מצד שני, מדי שנה נקנים בישראל ממגדלי וסוחרי כלבים עשרות אלפי כלבים שמיוצרים על ידם רק בגלל שיש לסחורה הזו דרישה. החשבון הוא פשוט אך אכזרי. על כל כלב שמישהו בישראל קונה ממגדל כלבים, כלב אחר נותר למות בכלבייה העירונית. בין אם זה כלב, חתול או ארנב, הרעיון הוא אותו רעיון. הלכנו לעמותת צער בעלי חיים על מנת להבין מדוע צריך לאמץ בעל חיים ולא לקנות. לצערי, יש הרבה מאוד כלבים שאין להם בית ומאוד חשוב לתת להם בית. יש המון אנשים לא אחראים שלא מעקרים ומסרסים את הכלבים שלהם, ובסופו של דבר יש שגרים שלמים של כלבים שמגיעים לפה, חתולים, אנחנו מקבלים אותם ממש בקופסאות. כל הכלבים והחתולים האלה באמת ישמחו למצוא בית וצריכים למצוא בית ומישהו שיטפל בהם, וכמובן שזה גם יהיה איזה בית קבוע שהם לא יצטרכו לעבור כל פעם ממשפחה למשפחה, כי זה באמת עושה להם בעיות רגשיות ומאוד קשה להם עם הנטישות האלה. אז חשוב שזה יהיה איזשהו בית קבוע, מישהו שיאמץ אותם ויקח אותם, ייקח עליהם אחריות בעצם לכל החיים. מאוד מאוד חשוב. וכן, מה שאף פעם לא משתנה זה שתמיד יש יותר מסירות מכמות של הכלבים שמוצאים בית, ובגלל זה באמת מאוד מאוד חשוב לבוא לאמץ עמותות ולא להרביע כלבים ולא באמת לעשות מזה איזשהו מסחרה ולהרביע נקבות למכור גורים. זה פשוט דבר שהוא מאוד מאוד עצוב ועושה עוול לכלבים שנשארים במכלאות ליד הבתים. ברכות, בעוד 3 שבועות יגיע הכלב שהזמנתם, חבר חדש למשפחה. אנחנו כל כך מתרגשים. בינתיים, הנה הכלב שהרגתם. מה? מה אתה עושה? תבינו, כשאתם קונים כלב, אתם הורגים כלב בהסגרים. אני לא רוצה להרוג כלב. מצטער, כבר שילמתם. מה אני אמור לעשות עם זה? אני לא יודע, אתם הרגתם אותו. כמובן שיש את הקשיים של באמת לעמוד מול אותם אנשים שגידלו כלב ולא רוצים אותו יותר ומוסרים אותם, או אותם אנשים לא אחראים שנתנו לכלבה שלהם להתרבות ומוסרים לנו קופסאות על גבי קופסאות של גורים, וכל המסירות האלה זה משהו שהוא מאוד מאוד קשה לנו. מעבר לזה גם קשיים לתחזק את המקום. אנחנו מתקיימים פה מתרומות, צריך לדאוג להם לאוכל ובחורף לצמיחות ולחימום ורצועות וקולרים וכל הטיפול השוטף שלהם. כל הדברים האלה זה דברים שתחזוקה שוטפת שלא נגמרת אף פעם, ומאוד מאוד נשמח אם יהיו תרומות שיגיעו ושמחות ואנשים שיאספו דברים בשבילנו. אנחנו גם יש לנו פרויקט של מחזור בקבוקים, ותמורת הפיקדון אנחנו קונים לכלבים אוכל. יש המון פרויקטים, אבל זה אף פעם לא נגמר ותמיד צריך עזרה וקשיים שלא מסתיימים. כל כלב שיוצא מפה יוצא אחרי עיקור וסירוס עם כל החיסונים, עם שבב, זה באמת משהו שאנחנו מקפידים עליו. אין כאן את העניין של להשאיר פיקדון או לבוא כשהכלב עבר איחום ראשון או כל מיני דברים כאלה. אנחנו באמת שמים דגש על העניין של עיקור וסירוס, כי חשוב לנו שהם לא יתרבו, כי גם עם הכוונה הטובה ובסופו של דבר עוד חצי שנה אותם אנשים ירצו לבוא להכיר את הכלב שלהם, עדיין בחצי שנה הזאת הכלבים עדיין יכולים להיכנס להיריון או זכר להרביע כלבה נקבה. בסופו של דבר זה באמת חורה למטרה, בגלל זה אנחנו פה מוציאים כלבים וחתולים כבר מגיל 3 חודשים. אנחנו עושים להם את העיקור וסירוס, כי אנחנו חושבים שזה הפתרון לטווח הארוך, שיהיה פה הצטמצמות של ההתרבות המטורפת הזאת ושאנחנו נוכל להשתלט על הכמויות האלה. מאוד מאוד חשוב לבוא ולאמץ מכלביות, גם אם זה כלבים מעורבים ולא כלבים גזעיים. לכל אחד מגיע בית, וחשוב באמת לא לתמוך בתעשייה הזאת שמרביעה כלבים ללא היכר, ובסופו של דבר אנשים הולכים וקונים את הכלבים הקטנטנים, הפודלים, טריירים, שהם באמת חמודים, אבל חבל על כל הכלבים שבעצם אחרי זה נשארים במכלאות ואין מענה, אין להם בתים.
אז אם אתם באמת אוהבים בעלי חיים, אל תיקחו חלק בתעשייה האכזרית והמיותרת של הרבעת בעלי חיים והסחר בהם. בעלי חיים הם לא חופצים, והמינימום שאנו בני האדם יכולים לעשות זה לעזור ולהירתם למענם. כי כל מה שהם באמת צריכים זה בית אוהב ומישהו לרוץ איתו.